היי, אני מיכה מ-TheGroupShopper.com. אני רוצה להסביר איך ה-Group Shopper עובד. ה-Group Shopper זאת קבוצת רכישה לבעלי עגלות בקניונים. כדי להסביר את זה בצורה הכי טובה, אני אשתמש במוצר האהוב עליי, Heliocedar Pocket Warmer. ג'וזף מייצג את החברות שקונות קופסה, 2, 3, small quantities של product. טים מייצג את החברה שקונה בפלט, בדרך כלל בעלי עגלות בקניונים. סקוט מייצג חברה שקונה יותר ממשטח אחד, 3, 4, 5 משטחים, חצי קונטיינר עד קונטיינר. כל אחד מהלקוחות האלה ינסה להתמקח ולהשיג את העסקה הכי טובה שהוא יכול מחברת ההולסל בארצות הברית. זה מה שהגרופ שופר עושה. בבקשה. תודה. תודה רבה. Is that it? אוקיי. הגרופ שופר ייקח את ההזמנות של כולם ביחד, אנחנו נתמקח בשבילכם. אנחנו נשיג 25-30% פחות מהמחיר שתקבלו בהולסל. כמה שאנחנו מזמינים יותר, כך המחיר יהיה יותר טוב. תצטרפו לקבוצה שלנו, ואני מאחל לכולנו הצלחה ושנה מצוינת.